דרשנו פעם במליצה ש... שמה ההבדל במסנגד לחוסית, שבכללות מסנגד, יכול להיות שאחד הוא קורא לעצמו חוסית, רק קורא לעצמו מסנגד, בעצם הוא חוסית. זה לא בהכרח לפי הפוליטיקה. אבל בנפש, נפש של מסנגד זה אחד שהוא, שהוא מזדהה לפי מה שהוא לא. אני לא כזה, אני לא מתפלל במקום הזה, אני לא מזדהה עם הדבר הזה. כי כל התנועת נפש של להגדיר את עצמי לפי מה שאני לא, זה תנועה מסנגדית. וחוסיד, על פי פשט, זה אחד שהוא מזוהה עם משהו כן, עם משהו... הוא הולך על משהו מסוים. אז כל התנועה הזאת היא ש, שלהגיע למשהו על ידי זה שאני מסתייג עד שאני מגיע לאיזה פשרה, זה ראש חיצוני, זה לא ראש פנימי. עכשיו, גם ברמב״ם, זה לא האמת לאמיתה. אם אני אומר ככה, אז מה יוצא? זה, נגיד, הוא היה קצת יותר חריף. מה זה מזכיר הכי טוב היום? זה פוליטיקה. זה פוליטיקה, כן. לאן כולם מגיעים בסוף? למרכז. כן. ביב השופכים שלה. עכשיו, ככל שהזמן עובר, כולם בסוף, זה כמו באמבטיה, יש ביוב. הוא בדיוק באמצע. ולאט לאט כולם פשוט גולשים לתוך הביוב של המרכז. המרכז הממלכתי, הממוצע, השפוי, יש מיליון מילים שכבר, שבאים להגיד שאנחנו לא חושבים כלום, שום דבר, אנחנו פשוט חלולים. זה, מה כל מי שיש לו טיפה עדיין חיות. אז אם אני מצייר ככה, אז זה 100% לא נכון. כלומר, זה בטוח לא נכון. רק מה? הסברה אומרת שבסדר. אם אני אלך ימינה, זה יכול להיות 100% הפוך מהנכון. אני אלך שמאלה, זה יכול להיות גם 100% הפוך. אני כ-50-50. עכשיו, 50-50 זה בטח לא נכון. כלומר, אני אפילו לא טוען שזה נכון. אין לי אפילו יומרה לעשות משהו אמיתי. רק אני הכי פחות נזק. כלומר, זה כאילו... אין טענה שזה אמת. כשאני מצייר ככה, אז התפארת היא הפך האמת לגמרי. כלומר, החסד... טוען לאמת מסוימת. וגם הדין טוען לאמת. שני הקיצוניים טוענים לאמת. ומה הטענה של המרכז? שהאמת נהדרת, אין דבר כזה אמת. כל אחד והאמת שלו, זה שטויות אמת. אז פעם, זה הביוב הדבר הזה. אז זה הפך האמת הדבר הזה. לפי זה התפארת היא הפך האמת. זה גם לא דין, זה כלום. זה חיצוניות. חיצוניות התפארת, מה באמת התפארת? זה בדיוק הפוך. אמיתת התפארת זה המושג אמת לאמיתה. כמו בתורה, שאילו ואילו דברי אלוקים חיים. הכתוב השלישי המכריע ביניהם, כמו שכשיש שני כתובים מקרישים זה את זה, יבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. אז הפשט בתורה שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם, זה לא פשרה, זה לא איזה אפור, אלא שזה נשיאת הפכים. יש פה איזה פרדוקס, קיום, כאילו איזושהי יכולת לעשות פרדוקס. זה סוד התפארת.